ואבק, לדעת מה אין בזה איסור, לדעת אשכנזים, מטוב להחמיר. כן. מחמירים, זה הערבים, כן? אז אם אתה לא מקפיד, פירוש, אני לא מקפיד אם אני יוצא, אז הניעור לא נחשב ככיבוס. עכשיו, יש גם שאלה, מה זה נקרא חדש? אני איזה שם מקפיד. אם חיסר, חסר אחד מהתנאים מותר, מה יקרה לך? בסדר? בסדר. זאת אומרת, אם אני לא מקפיד, עכשיו צריך שהמציאות היא קצת רחוקה, שירד טל על בניין. היום אנחנו קצת חיים תוך בתים, אבל פעם שהאדם היה... בדיוק. לא, שכחתי לבריא לחוץ. כן, אבל ישבתי לשבת ליד הבית, היה לוחם, תחשת הבגיד, יראה את האלבום, יפה, יפה. אם קרה דבר כזה, אז אם אתה לא מקפיד ללובשה בלא הנעור, לפי מרן וסימן של בית סעיף א', יהיה מותר לך לנער את הטלית הזאת, את הבגד הזה בשבת קודש, וזה לא נחשב לאיסור של כיבוס. אבל יש מחמירים גם באבק, מעפר. תלפר בעפר באבק. חול. כן, התנערי מעפר קום, זה ראשי, שפרש את הסוגיה ככה, זה לא כתוספות. והרמה, הרבה של ישראליש, הלך בעקבות ראשי, חשש לדבריו. גם המשנה והוראה, חשש לדבר ראשי, ובשם עלייה רבה, הרבה פוסקים שולחים כדעת ראשי. לכן, טוב ונכון, גם לספרדים הוא יכול להחמיר, גם מאבק לא לנער את זה, מכאן זה מותר, מותר מכאן. הבן איש חי, משום מה, קצת כמדומה לפרשת ויחי, קצת תחמיר בדבר הזה, שלא נער את הבגד, גם מאבק. אבל הנוען העובדיה, כמו בספרו הליכות עולם, חלק ג' חלק הדבר הנוען בן איש חי, ופסק שרק האיסור זה ביטל, אבל מאבק אין איזה שום איסור. מכל מקום, אם הוא לא מקפיד, נערי מעפר קומי, ככה הוא מסביר את הגמרא, אמר רב הונא, נערת על ידו בשבת חרחתה, מאבק. תוספות מהמשך הסוגיה מקומתא דרבי יוסף, לא מסכים כשיטת רש"י, לכן חלקו עליו פירשו פירוש אחר, תוספות, עוד ראשונים איתם, ראי ולמות כמה ראשונים, זה הלכה למעשה. בסדר? הלכה מובנת? לנער בגד מאבק, זה כותב שגם במברשת מותר לנקות, אפילו שיכול להיות שישארו כסמין של המברשת. איזה איסור שנשבר קסם, נשבר משהו, מה איזה, מה הבעיה, נשבר, אני שובר קסם ומחצוץ בו את שיניים. אולי זה מקלקל, ולא איסור שמקלקל. וגם זה פסיקרה שזה לא נחל. לא, לך הוא אמר שמותר, אין חינמי, אבל השאלה, איזה בעיה בכלל יש לשבור קסם, שאני צריך קסם מחצוץ שיניים, צריך לקחת קסם, לשבור אותו, איסור. אולי איסור שמקלקל. אולי איסור שמקלקל בשבת, לשבור את זה, מקלקל את זה. מה אסור לקלקל בשבת? כל המקלקלים הם פיטורים. יש הרב פירמלכה אמר, אמרו לי בשמו, שדוגמה יש לך מגש חד פעמי בבית. מגש, אתה יודע מה זה מגש חד פעמי? ברור מה, נו, אנחנו לא אוכלים הרבה. גם אתה מתכוון בשבת? לא, בגדול. אתה אוכל? בגדול. בגדול, חייב להיות בשבת של להכיר אותו. לא, נכון. יש מגש חד פעמי, שמוצאים שם את השניצל בטאות. בסיום המגש, מה עושים אומר שם? שדחוף אותו לפח הוא גדול. מעקמים אותו, מקפלים אותו. טוב, הוא אומר שזה איסור סותר כלי השבת, וזה מקלקל בשבת, זה סותר, וזה לא נקרא צו שבת, כך הוא פוסק. למה? מה? מרן? כך הוא פוסק. מרן שיהיה בריא? נכון, אנחנו לא דיברנו. מרן, אין דבר. עופר מלכה, הוא מבין שיש סתירה בכלים, אז כאילו, מקלקלים, זה לא נקרא צורך שבת, זה נקרא מקלקל. מה? מה אתה אומר? לא דיבר על שלנו היום, רק הפוסקים מדברים את זה. מרן שלנו, שיהיה בריא. גם הרב עובדיה? כן, לא, מרן זה שיהיה בריא. תגיד מרן שליטה. לפי, כשאני אומר לי מרן, זה שכון ארוך. מרן שליטה, לא הרב עובדיה. מרן אחת יוסף. יפה. כשאני אומר מרן סתמה, זה שיהיה בריא. מרן שליטה לא דיבר בהלכה הזאת, הרבה דברים הוא לא דיבר, מרן שליטה. אבל אין לי גם סתירה לכלים, מה זה? אין זה נידון, בסימן שי"ד, אם יש בניין וסתירה בכלים, או מה שכתוב אין בניין וסתירה בכלים, דווקא זה בכלי ערעי, ושיש לך צורך בדבר הזה. צורך.
תבין, יש לך צורך שבת. פה, איזה צורך יש לך? איזה צורך יש לך שאתה עכשיו... שהפח יהיה רב. שהפח יהיה פליטרים. זה נקרא צורך? בדיוק, מה, אם נשים שני מגשים כאלה, הפח מלא, אם קצוש אותם, נכניס עוד... תשים אותם בצד אחד אחד, נזרוק אותם לפח ככה, בלי להכניס אותם ל... לכלך עם הרוטב, הכל מתנכלך, כל הבית. לכלך. לא, צריך להן בזה, זה דעת טוב בכל אופן. גם הרי, גם צריך להן בזה. תמיד להן בזה פעם אחת, אתה לא יכול להשתמש עוד פעם. זה מוכרח, מוכרח בצד, זה. צריך להן בזה, אני אגיע בזאת השם שוב פעם, יש לי מידה לדעת, אני אגיד לך, אני אצא לי בסוגיה. אבל זה פשטות, מה ששאלת אותי, נאור תלית מה... יש לי גם שאלה, אמרת לפני כמה שיעורים בקשר לאם אני אוכל פרי ויש פרי שאני אוהב אותו יותר, אני מברך עליו פעמיים. עכשיו אני שואל את אותו... פעמיים? כן. לא, אני רוצה לברך פעמיים. עוד פעמיים. פעם שנייה. אם אני אוהב... אני לא אפרסק, אני אוהב ענבים, ולא ידע, לא קיבלתי לפתור. אה, לא קיבלת לפתור. מה קשה חביב, לא חביב. השאלה אם זה תופס לי... אני לא יודע את השאלה שלך, אבל. השאלה אם זה תופס לי הכל. זה אומר אם זה משקיעים ואם זה... יפה. אני לא מבין את השאלה ולא מובן. מובן, אני הבנתי את זה. אני לא. אז אני אסביר. ולא הרבה. אם אתה בערך, אני אתה מבין. אם אתה בערך, אתה פוח העץ, בורא פרי העץ. ואפילו לפניו... מה בכם, אדם? לא כבר לפתור את הכל. אה, לא כבר לפתור. מה, כמה חייש חביב או חביב? לא, לא יותר, לא קשה. אתה חביב לא חביב אם זה ככה. אדם שבער וסתם בורא פרי העץ, כל מה שלו לא פתר. מעיקר ההלכה. פתר? רגילות האדם להיגרע מאכילה קטנה על אכילה גדולה. זה דעת המשנה ברורה והאדם המובדי. הלכות הלכה לבית, לא כמו עומדים אחר. בא הגאון המובדי בספרו, בהלכות ברכות עמוד ק"פ, הוא כותב, אם אדם ירבסתה בעוד פרץ והביאו לפניו מין שהוא חביב או חשוב, חביב הכוונה ביותר או חשוב לכל שבת המבית, יחזור, צריך לחזור ולך עליו שוב פעם. אבל קודם מה מסתם האדם בברך גם פותר. לא, זה שזה לא יגיד לך חביב או חשוב. לך סתם עוד פרי, אותו פרי, אותו זה, הוא לא חביב ולא חשוב. אם בוא נגיד, יש קערה של פירות עמוסה לפני. ברכתי בורא פרי העץ, ואחר כך מישהו הביא פיצוחים. היה בפנים תמרים, משקדים. יפה. זה יותר חשוב. זה חשוב. זה חשוב. זה חשוב. זה חשוב. זה חשוב. כן? עכשיו שים לב. אם הוא שואל שאלתו, האם הנידון הזה הוא רק בפירות, או הנידון הזה זה גם במשקים, דוגמה. בירכתי בבית על מים שהכל היה בדברו. לא חשבתי על כלום. פתאום הביאו למשהו חביב יותר, קוקה קולה. האם צריך לחזור ללכת לשוב פעם או לא? זו השאלה שלך, נכון? שאלה גדולה שאלה. שאלה תאמינים, לא? שאלה גדולה שאלה. מה זאת המזמנו? לא ראיתי התייחסות לזה, אבל אני יכול להגיד לך מה הרבנים. חלק מהרבנים, הרב אופיר כמדומן אמרו לי בשמו, והגאון הרב רבי אברהם הכהן הלוי, רבי אברהם הכהן מחילה, שתיהם טוענים שגם בשתייה במשקיעים, אם בירכת שהכל במדברו על מים, לא קיבלת לפתור, הביאו לך דבר חשוב כמו כל הצריך לברך, זה דעת, אבל אני לא יודע מה דעת הגאון הרבני, אני לא חוזר לברך, ספק פחות להקל. הם אמרו שככה, בסברה לא ראיתי כתוב. לא כתוב, לא כתבו את הדבר הזה. עכשיו, זה כתוב רק בפירות. הרשב"ד, לא, זה לא דווקא הרשימה זמינים. ועוגות. אם יגיעו לו שקדים, הוא לא אכל לתפוח, אבל יגיעו לו שקדים שהוא לא חשב עליהם, הם יותר טעים לו, הוא גם מברך עליהם. כן, בפירות. בפירות, כן. ובפרי, גם. אבל במים, אני לא יודע. ובעוגות, גם יגיעו לו מים? אני לא יודע. עם הרב זלמן ראיתי פעם בסקי תשובות שהוא כתב כמו שאתה אומר. אכל פסטה ואיך מזונות. חיבו לו עוגה, וואו, יותר חשוב, יותר טעים אותו זה, אז מברך על השם פעם. לא יודע אם זה דעת הגמונה עובדת, אני צריך לשאול את הראשון לציון הרב צבי יוסף. כמו שהוא יגיד, אני אגיד לכם על זה. בסדר? שאלה יפהפיה שאלתה. חיפשתי את זה כתוב, לא מצאתי. למה אפשר לעשות פה פרקטיקה בשטח? לבדוק. מישהו יקרא לנשים? מה אומר, רבי יובל? מה זה כתוב לגבי מיעור, אנחנו מדברים פה על ליקוי מאבק, את הבגדים. ומיעור כל זה בלעור מן עפר, אבל אם מחסקס ומשפשף היטב את הבגד, כדי להסיר ממנו כתמים ויפותו, לכולי על מעשו. מה זה מחסקס? לא, לא מחסקס, מפרקס. טוב. כן, מפרקס. אתה טוב מחסקס, מאיפה אתה? אתה בספר, בספר? כן. איזה ספר זה? בר, בין הרץ. חדש, אתמול כתבו אותו. מה זה? אה, מפרקס בדרך כלל. מה זה מפרקס? לא מפרקס. מפרקסים לדבר מה? מה? כן, לא כאילו. מפרקסים ליפות, מה קרה לך? אז זה לסרק אותה. חלוק. כן. לקסקס, אבל היה פסקה, אז תקן.
השולחן ערוך כותב, כן, הוא רואה את זה מפה. כן, הלך, נפתח את זה רגע, ככה. חלוק לאחר כביסה ומתקשרים, משפשפים אותו בדם לרכחו, מותר לעשות בשבת. למה? שהוא לא מתכוון רק לרכח אותו, אבל סודר אסור. למה? מפני שמתכוון לצחצחו. אז מה הבעיה? שאתה מקווה לצחצח אותו, נקרא אותו, נראה כמלבן. כבגיבו, אומר לנו שנה ברורה. ומה הבדל בין סודר לבחור? בין לשפשף, ובפנים בין לשפשף ובחוץ. לפני כי הוא מקפיד על ליבונו וזיהורו של סודר יותר מקוטולת. כן? אומר, אם אתה לוקח בגד עכשיו, יש לך עכשיו איזה אהבה, משהו, ואתה לא אומנה, אתה רוצה, הוא בפנים, עושה ככה. ואתה מוריד את זה ככה, זה נראה כמלבן, אסור לעשות את זה גם שבת קודש. זה מה שהוא מתכוון שם. המחזקי הסקרה לקחת אחד על השני כאן? כן, זה קסקס. קסקוסי סודרה. קסקסי, שאלות יפות. שאלה אחרונה, קיפולי נייר בשבת. אדם רוצה לעשות מפיות יפות, לקפל גם בצורה יפה, לשים על השולחן מפיל ומקופלת יפה. ומטוסים גם. לעשות צורות? גם צורות או גם משהו בבית, או לעשות מפיל כפרח או משהו. זה האחרונים, האם מותר לעשות צורה מניירות? ראיתי בפסקי תשובות. יש מישהו איזה דם מלבונה, לא הבנתי, יש פסקים שמכרנו בזה שום כלום, שום דבר. איזה בונה? מה, אם אני בונה מטוס? עשית ג'ירפה. מה בעיה? מה, לא בנית משהו עכשיו? לא, למה לא? זה דמי, הכל זה דמי. מה זה קשור לדמי? מה אני עושה מאיכות? חילם זה בניין לשעה, לא בבניין. בניין לשעה... לא לשעה ולא לכלום. למה לא? יש היום מוזיאונים שלמים של כל מיני דברים של נייר. הייתי בפסקי תשובות מחלוקת אחרונים בזה. למה? היום אנשים מוכרים זה אומנות, כן, אבל סתם אתה עושה לעצמך. אם אני טוב בזה, מה? אתה אומן, או שאתה הולך למכור. לא, לא, אני יודע לעשות כל מיני דברים. אתה אומן? אני אצל לך כאלה, יש לך מה של אומן. דיפלומאי. סדר נייר יפה בשבת למעבס לכל. אז זה בכלל לא תהיה בעיה? כן, בעיה, בוודאי. זה מנה שעוד רגע עכשיו אנחנו משתמשים בו, אז זה יותר קל מאשר. שפי נייר יש אומרים שיעזרו. אומן, אומן, אומן. שאלות יפה. אומן זה בעיה, אבל אדם סתם אדם. כן, מה עוד? לא. כאלה, כאלה. לא קרה, כאלה נייר. תגיד לי, אדם ששחט תפוזים ביום שבת, מותר לשתות מהם? למה לא? ביום שבת. בסדר. זה דרבנן. לשחות תפוז את הרבנן, אין לי אסור הנאה על... למה? אם בא עכשיו בן אדם, אמר, עזוב, קח, נביא לך תפוזים, עשה צחת, אמר לך, עזוב, נבטא לזה רבנן. שחת לך תפוזים, רוצה לך לשתות, מותר לשתות מזה? כן, מה בר אסור? לי מותר. מה, בשביל... מה אתה אומר? בוא נתאר איך מותר לי. כן? אדם בא, שחת במזיד, תפוזים בשבת קודש. מה, לימונדה? כן, לא לימונים, תפוזים, שחת בשבת קודש. לימון מותר. אתה מתאים לשתות מזה לא מותר. לא, לימון, לימון. לעשות לימונדה. אני מסתמך לך, אני לא יודע על מה. בדיוק על התורה היום. ואשר, אדם בא ושחת בשבת קודש, אתה יודע שעשו. לימונדה זה לא מצטפוזים. אמרת לו, אל תשחות. לא, כל מה שעשו לשחות מהתורה זה ענבים וזיתים. כל שאר השבועות זה דרבנן. תנסה, נכון? עכשיו יש את המציאות לשחות בתוך לימונד, אז אין משחת מים כרגע. אוי, משחת, אבל הוא שחת עם הסחטה. בא אדם, שחת ביד, לא מסחטה, בסדר? שלא יכנס ללחץ. לקח עם היד, שחת תפוזים עכשיו בתוך כוס. ומזיד, ריחה לשתות. מותר ליהנות מזה? אתה אישית לא, אבל אחרים מותר. לא, מי שעשה. אני לא יודע להגיד לך למה. כן, אחרים מותר. הסיבה לזה כי שאלת, אבל... לא, כי זה לא מהתורה, אם זה דאורייתא כתובה, לא אסור לעולם, לכן רק מוצאי שבת. זה שונה דאורייתא דרבנן? בטח, שונה. אתה יודע שזה שונה? נגזירה, מה? אתה יודע שזה שונה, אתה יודע. היגיון, מפעיל היגיון. איפה היגיון, מאיר היגיון. מפעיל היגיון. בא בן אדם לקח ביצה עכשיו, ביצה קשה, לקח פומביה. נראה את הביצה בפומביה. איזה איסור עבר? תוכן. דרבנן. כן, תוכן רבי גדולי ככה, נכון? עובדים דחול. עבר איסור דרבנן. עכשיו הוא עשה את זה במזיד, יודע שזה אסור, עכשיו הוא לא מנהל, הוא עושה את זה. הוא אסור לו. מותר לבן אדם לאכול מזה? אדם אחר כן, לא, הוא לא, הוא לא. אלא האם מותר לאדם שעבר איסור דרבנן במזיד, האם מותר לאחרים כן, הוא אסור לו, לא גזרו עליו הבנן הזה, לאחרים אותו. דבר גזר. הוא אסור. רבותיי, בואו נשמע אותו. זה חזבנות, זה חזבנות. זה חזבנות? כן. למה? לא, חכי, זה חזבנות מותר. כן, בסדר. מורצה, חלק הזמנות? לא,
בר מצווה, בר מצווה. אפשר לחלק את זה מוצאי שבת? לא, מה זה, חוקי, לא. איפה, דרה פה, שלום. חייב בשבת? הוא הולך לבקר אותה בשבת, אני רוצה להביא לך. טוב, באמת, חפשי צוח מצווה רבותי. אבל בלי ה... שים לב רבותי, המושל בשבת, שים לב, במזיד, אסור לו לעולם. לאחר מותר מוצאי שבת. זה במזיד. בשוגג מעדין. על מה אנחנו נראה? לאחרים. במבשל, בשוגג. שוגג מותר, אבל לאחרים גרים פה בשבת ולא במוצאי שבת, לא? לא, לא, לא ככה. לאחרים מותר בתשבת ביה. זה קורה, אדם שמשל בהם משוגג, מה הדין? סניר גואט, אגבו, כהן. נו, גואטה. נו, גואטה. מה אתה אומר, גואטה? סניר כהן, אדם משל בשוגג. איך אפשר למשל בשוגג? תגיד, תגיד לי, בוא, לא יודע מה הוא. בוא, לא יודע שבת היום. מה זה לא יודע שבת היום? התעורר בבוקר, התעורר בבוקר שבת היום. מה, חסר מקרים כאלה? אני אקח שספר בדיחה קטנטנה. לא, תן לי מקרה, אני רוצה שתן לי מקרה נורמלי, הגיוני. הגיוני, איך אפשר לבשל בשבת בשולית? מקרה הגיוני. כמה עשה דמה קטנטנה, אדם היה מחר לעבוד, אבוס אמר לו, אם אתה לא מגיע בזמן, אני מפטר אותך. טוב, הלך לרופא, קיבל תרופות, הלך לישון, קם בבוקר, לפני הזמן, הכל, הגיע לעבודה, אבוס, הגעתי לפני הזמן. שאל אותו, איפה היית אתמול? ישן יומיים, כאילו. ישן יומיים. זה הדוגמה, בן אדם ישן יומיים וקם ולא יודע שבת. אין לי דוגמה יותר נורמלית, תעזוב אותך. איך אדם מבשל בשוגג? מה הפלטה זה לא? איזה מה הפלטה? חזק וברור. הוציא ג'חנון מהמקפיא, לא מה זה פלטה. לא יודע שבת היום, לא יודע שבת. לא יודע שיום שבת, יודע הכל, יודע הכל. שם על הג'חנון, לא יודע שג'חנון. לא יודע שזה אסור. שם ג'חנון, לא בושה, שם אותו בלילה. מהדרים מהאום. אין מה שאתה רוצה. הגיע למחרת, הוא בתמימות, תמונת השבת. אין איזה כלום. זה בשל בשוגג. מה הדין של לעצמו ולאחרים? מה הדין? אני מותר לכולם, בואו רגע. סניר כוסנר כהן, תחזור לך. חוזר. מפה. מה שרץ? לך אמר אני אומר, בשוגג, אסור בו ביום גם לאחרים. לא רק לו שזה אסור, גם לאחרים באותו יום אסור. ולערב, מותר גם לו, מיד. זאת אומרת, בשבת אסור גם לו, גם לאחרים. בערב ודאי שמותר לאחרים וגם לא מותר. אז מה ההבדל בין לאחרים? אין הבדל. לא כנסו אותו? אני פחת אבא אומר לא ככה. לא, רחי שלום, לא ככה. לא, אני אגיד לך אחד דבר פחת אבא. פחת אבא אומר שאם הוא עשה בשוגג איסור דאורייתא, אם יש צורך גדול ליהנות מאוכל בשבת, צורך גדול, אפשר להקל כדעת רבי מאיר, הראשונים שאיתו, להקל מאוכל. כן, גם יוצא לך כבר את סיפור מים, נסיר. זה אלקוד יוסף חולה. זה כבר מחלוקת פוסקים. זה אלקוד יוסף חולה. אבל ודאי שאתה עושה איסור דאורייתא בשוגג, ואין לו צורך, הוא רוצה ליהנות מזה, גם הרב משה רבי מוריה, שכיוון שזה נעשה פחילול שבת בשוגג, איסור דאורייתא, אסור ליהנות מזה. שימו לב רבותיי. היום, גם יוצא לך, הוספנו להחמים בטעות. מי שלא יודע, אז שאלו, אז אמרו שזה לא אסור, ובסוף גם לא אמרו שמותר, לא יודע מה הסיפור. נוסיף מה הם לחמים לחמים, אבל מי שהוא עשה איסור, מותר לכולם לאכול מזה, גם לה, לכולם. כן, אותך אמרו לא אסור, רק אחרי אמרו לא אסור. זה כמו לשים... מי שאתה? זה היה מצוות שזה מושב אחר. הייתה פה, לא יודעת. מי שאלו שם. יש שם רב של המושב? לא שאלו את הרב, שאלו איזה אברך. אה, צריך לשאול את הרב. או אברך, אם אתה מתחכם. לא כל אברכים בקיאים בהלכה. תלוי. מי שלומד הלכה בקיא. מי שאלו, הוא לא בקיא. שימו לב, רבותיי. אסתר, תשמע אם הוא מלאכה דרבנן, שימו לב, מלאכה דאורייתא, תהיתי? אם זה מלאכה דאורייתא, במזיד אסור לעולם להתלחם אותו מוצא שבת, אם זה מלאכה דאורייתא בשוגג, לכולם אסור ביום שבת, מוצא שבת מותר. מיד, מיד. אז שוגג מזיד זה כמו דאורייתא שוגג? רגע, רגע. באיסור דאורייתא. דאורייתא... אם זה במזיד אסור לעולם להתלחם אותו מוצא שבת מיד, אם איסור דאורייתא נעשה בשוגג, לכולם אסור ביום שבת, מוצא שבת מותר לכולם. עכשיו שים לב. ואם הוא מלאכה דרבנן, אומר רבי הוא הלכה, אין בפרי מגדים שכתב, דהא דינא איתלו. אותו דין. שבשוגג צריך להמתין עד מוצאי שבת. מה, בשוגג? רגע, פרי מגדים טועה. אה, דעתו. ואם הוא מלאכה דרבנן, דעתו שאין חילוק. בין איסור דאורייתא לדרבנן, גם אם תעשה איסור דרבנן בשוגג, אסור לך ליהנות. רגע, והראיה שוב, מהגמרא מסכת שבת ולא מתחילה. טה-טה-טה-טה, אומר רבי אביהו הלכה, ולפלא על הפרי מגדים טמא עליו, מועד על קושיא, נכון?
שימו לב. ולכן, תראו מה הוא כותב, שימו לב. ומצאתי, ביאור אחד חולק על הפרימדלים. הוא אומר, ומצאתי, חיפשתי ומצאתי בביאור הגר"א, שכתב, שאפילו לדעת השולחן ערוך שפסק, שאם עשית מלאכה דאורייתא בשוגג, אסור לך לענות מזה ביום שבת, זהו דווקא באיסור דאורייתא, אבל מלאכה דרבנן סובר שיש להקל בזה ביום שבת. למה? למי? לאחרים. אה? לאחרים אומרים. גם לא. גם לא. גם לא, כן. אוי אוי. שלא כנסו שוגג את ומזיד, והביא לזה סוגיות מפורשות, וכן פסק הרמב״ם. גם לא. ומה עם מזיד? זה שוגג, לא בכוונה. מה עם מזיד דרבנן? רגע. למה מדורת אמרת? שוגג דרבנן זה קל מאוד. ממזיד דרבנן. לפי הגמרא. מה טוב? עוד פעם, עוד פעם? לפי ביאור הגר"א, שוגג דרבנן זה רביעי. זה קל למזיד דרבנן. ברור, לא? ולכן, ככה זה ברור. מה, שוגג דרבנן לעומת מזיד דרבנן? פשוט שזה שונה, למה? לא, ברור, צריך לבחור זה הוכחות על מדיני התורה פרי מגדים, או מה שהחילו בכלל. תשמע טוב. בכלל, פרי מגדים אומר, סחנם סחת טיפו תבוא בשבת, שלום מזיד דרבנן. שלום גל, שים את דבר חוקרת, שני את המוצאי שבת. למזלנו, הגר"א, בא ביאור הלכה, ועל צבע הרב הרמב״ם, האדם עושה איסור דרבנן בשוגג, וזה הלכה למעשה, מותר לא רק לאחרים לשתות מזה, גם לא מותר. לא כנסו אותו, למה לא כנסו אותו? כי לא כנסו שוגג, אל תומכי. אבל שוגג זה לא שוגג, מה זה שוגג? זה חוסר טאט, תחשוב מה שאתה עושה. לא יודע, מה אתה רוצה? הוא חושב, זה מה שהוא חושב. הוא חשב שמותר. הוא חשב שמותר. כן? אתה קם עליי, לא יודע כאילו. לפני שנה חברת את התשובה. עכשיו, אדם שתה רעל בלי כוונה. לא, לא, אני בלי כוונה, אני לא עמוד. מה זה, חברה כזה שם מוצא שעות מחכה לעבודה. יאללה, צע. מה? בסדר, העונש לא יותר... מה, מה? בסדר, אבל התורה היא היסטוריה. בסדר, זה לא... הלכה למעשה, מי ששחט תפוז ביום שבת קודש, מותר, בשוגג, מותר בין לו ובין לאחרים לשתות את זה ביום שבת, ואם עשה את זה במזיד, שלא ולטעות, שקע. אין פה, יואו. שאלה כמו זה... לא מצאתי, לא דורית. לפי מרן, רק זיתים הענבים. זה ראשך ויצורת. לא, לא. איסור דאורייתא. שאר כל הפירות שדרך לסופתא, כמו תפוזים. תות. איסור דאורייתא. תות. אם היא תעשה את זה בשוגג, מותר. תן לך נפקמים. הלכת עכשיו, מה טוב? רבי יובל. הלכת עכשיו להתארח, תראה איזה יופי. הלכת להתארח באיזה בית. אתה יושב שם. באמת, אנשים מתחזקים. באמת, תראה שמיים, הכל גלט, הכל... אבל לא כל המדים את ההלכות. הוא בא, לקח את הפוזים, בפשיטות. חתך אותם לחצי, סחט אותם. סחטה עדנית, כן, הוא אומר, זה שבת, פור מסחטה החשמלית, הכל עד השבת. הוא מביא לך עכשיו את התפוזים. עכשיו, מצד אחד, לא נעים לך לפגוע בו. מצד שני, אתה אומר, תשמע, יש פה חילול שבת, סטרה אחר, יכנס את הרגוף שלי, מה, אני אמרו את הכת חכמים על הפרצוף שלו? מה אתה עושה? וזה לא תפריים. באת לפה, לברכיה, והצעת את עצמך, אין שום בעיה, לא צריך אפילו שום דבר, כלום. לקחת את התפוזים, תענה אמן, ברוך אתה השם, שהכל יביא דברו. שותה את זה, שלום ולהתראות. למה? כי אתה יודע, זה איסור דה רבנן, והוא עשה את זה בשודד. הוא לא ידע שזה אסור, מה הדין מותר? הוא הדין, אתה באמצע ארוחה, סעודה שלישית. גם במסחטה. הלכת, כן. הלכת להתארח. הלכת להתארח. סעודה שלישית, הלכת להתארח. היום בסטייל, להכין סלט ביצים. כן. אתה קלם את הביצים, אתה רואה את זה בגורל. איך גרדת את זה? יש לנו פעולה, עד פעם, לא חשמלית. לא, לא. אבל צריך לזה לא לחתוך את ה... זה אסור! אסור שבת. אסור, אבל אסור! פומפיה אסור, זה עובדים דחון, אסור! איזה איסור עשתה דרבנן? לא יודע איזה אסור. שוגג. ולמי אתה עושה מלפפון בפומפיה? דרבנן בשוגג מעדין. עוד רגע. דרבנן בשוגג מעדין. מה, עם פומפיה? אפשר להכיר את זה. לא צריך לראות לשום דבר. טוב, תוכל, יאללה. לא. איפה זה כאילו? בשביל הבא יעשו עוד פעם. אה? בשביל הבא יעשו עוד פעם. לא, אחרי זה גילה מרבותיי. רוצה להגיד שתי הלכות פה. הלכה א', יזרוק איזה משהו, הלכה ב', הלכה ג', יזרוק את הביצה. הבנת? מה, לא ידענו, עשיתי, עד מרדו, בדיעבד מותר, מותר, למדנו משהו, מותר. ברור על הגר"א, מכיר את זה, זה מקרה את מותר. יודע? זה מי שלומד הלכות, יודע? רגע, רגע. סלט מה דרבנן מה דאורייתא. אה? סלט מה דרבנן מה דאורייתא. די, תבוא, תלמד, מה, לאט לאט, תדע מה דאורייתא, מה דרבנן. נוסיפו מים חמים לחמים. תאר לך אותה מסכנה האישה הזאת, לקחה, היא לא ידעה, לקחה מהמחם כוס מים.
פותחים. נוסיף על החמין. ולפי הרמב״ם, מותר להוסיף. ולפי ההלכה, המרן, אמרו שזה אסור. באה הבחורה, עשתה את זה בשודד. היא בשלה פה את המים. הלכה לאיזה אברך, אמר לה, לא. מותר, לך אסור. אתה יודע, זה עונש. מה הם רוצים? מה זה? עשית את המים לתוך החמין. מים רותחים? כן. איזה בישול יש פה? אסור. אין בישול אחר בישול בלח. אסור. למה? עוד מעט אני אסביר את זה. אין בישול אחר בישול בלח. אני אסביר את זה. מי אמר? אני אסביר את זה עוד מעט. אתה כבר חמים מרק על הפלטה בשבת. תוציא מרק מהסיר. אם הוא כבר רבושה. לא, אומר לך שהוא יהיה צולד. לא נקרא בישול אחר בישול. לא, שנייה, אמר שאין בישול אחר בישול בלח. לא, לא, זה לא מעבר. הוא התכוון בזה. התכוונת בלח שהוא יהיה צולד, אין בו משום בישול. בסדר, צריך לדעת. אז תשמעו רגע. אז מה אמרנו לבחורה? את עושה לך לאכול מרחמים, ולאחרים מותר. אתה יודע איזה עומס זה? בטח. הרי לפי ההלכה הדבר שהחלקו בפוסקים, אם זה נעשה, אפילו במזין, מותר ליהנות מזה. למה? כי זה מחלוקת. אתה יודע איזה עונש שאתה אומר שזה לבחורה? מכילה, מסכנה ומתחזקת. כולם מותרים לאכול מרחמים. חוץ מזה, אתה יודע איזה עונש זה? אתה יודע מה זה עונש זה לא לאכול חמים ביום שבת? איזה עונש זה, תגיד לי? מה? אומר הראש בפרק קירה, תשמע טוב, עם ישראל הדוקים, אתה יודע מה זה הדוקים? במצוות עונג שבת, הדוקים, אז הדוקים אש, הדוקים. במצוות עונג שבת, ולא יחמירו כשיטת חכמים בסוגיה, יש מחלוקת בין חלל החכמים וכולי, אתה לא נתכנס לזה ראשון ג', והם הדוקים מצוות עונג שבת. עונג שבת זה מצוות עשה. מידי אורייתא. מה אומר הליקוטי מוהר"ן? לא יודע. רבי יעקב אסתר? רבי יעקב אסתר אומר, הרי האכילה זה דבר... כל השאלה קודש בשבת. נכון? אומר רבי יעקב אסתר, בשבת אין דבר כזה גשמי באכילה. כל האכילה, הכל זה רוחני. הכל זה תיקונים, הכל זה עניינים. יש מצווה גדולה מאוד לאכול ביום שבת קודש, וליהנות מאכול מהכל. אין מצווה לאכול ולבלע, להתנפח ולהירדם, זה מצווה. אבל מצווה לאכול כמו שצריך בעונג שבת. לא! את תאכלי, את בעונש? כולכם תוכלו. למה? בגלל שאתה לא יודע את ההלכה, בגלל שאתה לא יודע מה אתה מורה ככה. ואם זה לא מים חמים. אבל ברוך השם, שבסוף מי הציל את המצב שם? הוא אותו דבר. הוא הציל את המצב? מזל. זה מזל. עזרו אותו כדי. אבל אולי גם זה היה מים לא חמים, אני לא יודע אם זה היה מים חמים. לא משנה, כל עוד המים האלה מושלים, מותר עוד יעבד אלוהים. זה יודע? ברוך אתה אלוהים. אלוהים. לא, לא יוסיף. זה עולם שעשו. חברה, אני מחבר את זה ביום היו מהברז, והכרנו מותר לנו לזה. היה משול זית, ענה סימן זין, ואות הלכות יוסף, פלפול עצום במדין המרן בסימן שמותחי צוותת, בביאור הלכה, ברבי שמחה בבית יוסף, פלפול עצום, אתה רוצה... מה הסברה להכיר? אי אפשר, צריך להביא לך את זה. כשאומרים מותרים, מותר לך לוסים, אם הם קרים אסור לוסים. אסור תמיד. אני עונה. לך מותר, מותרים מותר להם. חזקי, אנחנו תימנים, בסדר? עזוב אותך. אין לי בעיה. יאללה חסוד, לפי הגאון רבי יצחק יוסף, גם תימני צריך להחמיר בזה. הרב יצחק טוען, גם התימנים קיבלו הוראות מרן, צריכים להחמיר. לא לשים מרק על פלטה, לא לעשות, אבל לא, איך שאתה מדבר איתם? אמרו, 20 שנה שם על פלטה, אתה מבין? טוב, אז עזוב רגע את התימנים. אני מדבר על הספרדים. ספרדים, אסור לו להוסיף מים רוצים לחמים. אסור לו. מלחמים, תפילו מים מהמחם, אסור. אומר הרב, גם אף על פי זה אסור, אם זה נעשה, מה הדין מותר? למה? כי התימנים מקלים בזה, כאילו כי הרמב״ם מקל בזה. מבינים איזה יופי? למה שמה זה מותר מכאן? הרב, שאולים לפעמים מהפלטה יהיה אסור? מה זה? אם אורו את החמים מהפלטה. אורו את החמים מהפלטה. מה זה בכלי שלא רותח? אני ישב ש... גם אסור. כן. בסדר? בלי ראשון מבשל. גם אסור. רבותיי, באתי לדבר על הלכות ראש השנה. רגע, שנייה. אם יש גרדה בקומפייה גדר, נוסיף על הסלט. איזה איסור יבוא? אסור דאורייתא, תוכן. תוכן דאורייתא, ואסור לאכול את הסלט הזה? אסור, אסור ליהנות מזה. תעשה בורר בשבת, לא תדאג איזה. תצאי למצוא תוכן, אסור. אסור ליהנות. ואם אני מגרד עם סכין גדו? איזה סכין? סכין רגילה. סכין? לחתוך גזר דקדק עם סכין? לא לחתוך, לגרד. גרד, גרד. אתה מוציא עד כבר קטנות קטנות. לא רוצה להגיד, בא להגיד, עושה לו... גרד את הקליפה, נו. גרד את הקליפה, עושה את העבודה של הקומפייה, אם... אין בעיה, זה לא כלי מחלת חינה, זה סכין. מותר? אין שום בעיה. אם אתה רוצה לקחת עגבניה ביום שבת קודש, לחתור אותה לחצי, כמה חתכים, ולמעוך אותה עם כוס.
מותר? מותר, כן. כי זה לא כלי מוכן לאיזה תמיד, דבר זה מותר. טוב, רבותיי. טוב, אני אגיד את זה לזה, רבותיי. נוהגים לקום באשמורת הבוקר לומר? סליחות. החל מיום חודש, ראש חודש שלול עד יום הכיפורים. מתי האשכנזים אומרים סליחות? הם לא קבעו, הם לא קבעו, נכון? תגידו לי רבותיי, אמירת סליחות, אמירת סליחות זה חיוב? לא, מנהג ישראל. מנהג חסידים. אז זה לא חיוב. אז אני לא אקום לסליחות. יותר חובה להגיד תיקון הכללי. מה אומר השם? אמרתם סליחות היום? היום לא. בלילה, משהו? בוקר. אה? עסקל, סליחות, חייב או לא חייב? אם אני לא קם לסליחות, כנראה שלא חייב. למה אתה לא קם? כי אין לו על מה לחפר. עסקל, כתוב בסליחות של התימנים, קמתי ואתי דעת שאין עתים. אין לו על מה לחפר, אבל כשאדם אין לו על מה לחפר, מה קורה? מה זה? סליחות זה חובה לא חובה, זה מנהג. אבל זה מנהג ישראל תורה. מי אם אל אדם אין... שצריכים לעשות אותו, והמנהג הזה הוא טוב יותר. למה צריכים לעשות? למה תקנו את זה? למה? למה? רבותיי, שלא ימצאו אותנו חס ושלום רדומים, יום הדין מגיע עכשיו. ראש השנה מגיע! אתה איך תבוא ליום הדין? איך? אחד אמר, אני אבוא ליום הדין ראש השנה, אקנה פתיחת אחד 10,000 שקל, ויוציא אותי צדקה, דבר גדול. יוציא אותך דרך הדלת, יוציא אותך, אומר הרב יגל, כן? אדם צריך לפני סליחות, מה לעשות, לפני ראש שנה, מה לעשות? נקבע את עצמו. אז זה מנהג, זה לא חובה. מה נפקא מינה? יש הרבה נפקא מינה. המון הרבה נפקא מינה, אתן לכם דוגמה. אם אדם לא עשה סליחות, בא לפני הבוקר. מתי הוא יכול לעשות סליחות? עד להשקיע. עד? יכול לעשות גם לפני תפילת מנחה? חיילים עכשיו. פה יש, יש פה לפני מנחה. עד השקיעה. מה זה? יש פה מניין בשש בערב. מה זאת אומרת יש פה מניין בשש בערב? סליחות בשש. ואז מנחה? כן. למה לא צריך הפוך? אפשר לעשות הפוך, אבל... תדיר ושלא תדיר, מה הדין? תדיר קודם. אבל אנשים... תדיר ושלא תדיר קודם. אם יש לך סליחות ומנחה, מה צריך לעשות? לא מניין, לא... קודם כל, מנחה. ואחר זה סליחות. לא, אבל תגיע השקיעה, גמרת. מה לא? אין להם עניין אבל שם. תגיע השקיעה, גמרת את הסליחות. גמרתי, לא. לא שייך לומר תדיר ושלא תדיר, תדיר קודם, רק במצוות, שיש שתי מצוות לפניך. אבל שיש מצווה ומנהג, שהוא לא מצווה, מנהג, מה הדין? וגם הסיכון. רגע, נכון, מצווה הוא קודם למנהג. לא, לא הבנת. לא שייך לומר את הכלל, תדיר ושלא תדיר, תדיר קודם, יש פה רק מנהג ולא מצווה. אז לא, הכלל זה נאמר במצוות, לא במצווה מול מנהג. לכן אם בא לי להקדים סליחות לפני תפילת מנחה, אין לי שום בעיה בזה. לא צריך כל שכן, אם במצווה אתה אומר, התדיר קודם. לא הבנת אותי. אני עכשיו רוצה לעשות סליחות. רוצה לעשות מנחה. רבותיי, בוא נעשה סליחות ואז מנחה. אומר לך, הלו, הלו, רגע, רגע. איך אתה מעיז להקדים את סליחות לפני מנחה? איך אתה מעיז? אז אני שואל אותך, רגע, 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 מה הבעיה? מה הבעיה? כאילו, אני רוצה עכשיו ככה, אני בא לי עכשיו, אתה יכול לקבוע לי מה לעשות? אתה אומר לי, לא, יש בעיה. מה הבעיה? בעיה הלכתית. מה? תדיר ושינו תדיר, תדיר קודם. מה יותר תדיר? מנחה יותר תדירה מסליחות. סליחות זה פעם בשנה, מנחה זה כל יום. אז תקדים מנחה לסליחות. מחילה, מה שאתה מקשה זה לא חושה בכלל. תדיר ושינו תדיר, תדיר קודם נאמר כששתי מצוות לפניך. אבל שיש מצווה ומנהג, אין את הכלל הזה. ולכן אם אין את הכלל הזה, אני רשאי להקדים את הסליחות לפני תפילת מנחה. הבנת? כן, לא מבין עדיין למה אין את הכלל הזה, לכאורה זה כל שכן, אבל בסדר, לא... אין את הכלל הזה, טוב, יש איזה ביטוי פשוט שהזכריה הרב מביא את זה בביאור שלו. אם אנחנו עושים סליחות, נו, כן, כן. אז למה אנחנו עושים וידוי בעצם? כאילו, ואנחנו כל יום עושים וידוי. אנחנו מחפרים על העוונות שלנו, לא? ככה תקנו את זה, זה החלק מהוידוי, מהסליחות, לבקש סליחה בקדוש ברוך הוא, להתוודות. אבל כשאנחנו עושים וידוי שחרית ומנחה, מה... זה וידוי זמני. עוד וידוי עושים. וידוי זמני עד ראש השנה, ראש השנה זה בלנקו. רבותיי, שימו לב. כיפור אתה אומר... הזמן הראוי ביותר לאמירת סליחות הוא מחצות הלילה ואילך. שאז אמר אחד התלמיד האחרים שהקדוש ברוך הוא מטייל בכמה עולמות? שמעתי אותו, לא ראיתי את זה כתוב. הקדוש ברוך הוא מטייל, אם אתה קם באשמורת, בשלוש וחצי לפנות בוקר, ארבע, אומר הקדוש ברוך הוא שט ב-80,000 עולמות. איפה הם נמצאים? לא יודע, אני מוסר. כן, מה טוב, כן? אומר הרב שהוא עת רצון, חצות לילה. אך בחצי הלילה הראשון אסור לומר סליחות. אתן לכם דוגמה. יש שם הרבה בתי כנסת, איזה טעות הם עושים. מתי חצות לילה, אתם יודעים? 12:42, 12:43, אני לא מדייק על הדקות. ביום אומרים לך, רבותיי, סליחות 12:30. מגיעים? יחד לך, עד שלא יקדש, עולה חד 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 שלא יקדש, עולה ח
מלך הנראה נעם, שימו, אין מלך יושב על כיסא. עוד דבר שבע דקות, 12:35. רק 12:40 חצות. ויעבור אשר על פניו, השם, השם כן מחור, מחנוני חפיים. הלו, אתה מרד מידו לפני חצות, אומר אדון הרובדיה. כתב רבי משה זכרון בשו"ת הרמז, סימן למד. הסביר הדברים על פי המקובלים. ושלל בכל תוקף אמירת סליחות בחצי הראשון של הלילה. למה? אסור, למה? כי אז הוא עת התגברות הדינים שנאמר מדבר. מכתב? ועל ידי הזכרת י"ג מידות באותו שעה? מה הבעיה? נראים כבאים בגבולה ומתנגדים להם ומקשים לבנוע את פעילותם ומעוררים קנאה מכוחות הדין נגדנו ונמצאנו משיגים מטרה הפוכה. אני מוקלט פה. כן, מוקלט. אם תעצור אותי. וגם מצולם. ותחזיר אותי, נגיד פה איזה דיבור. תגיד, מה? מוקלט. מי מוקלט? אז מה?